I want to thank everybody from you that you take your time and coming and see what Migdal Or is doing. Many from you maybe don't know the history for Migdal Or. I will tell you shortly. I was born sixth generation in Jerusalem. After the Six-Day War, that I see the God make so much miracles with Am Israel, in Medinat Israel, Eretz Israel, I say to myself, what can I give back God for this gift that He give us? And this time, Migdal HaEmek is a city in the Galilee, but 30,000 people, was the worst city all over Israel, crime, drugs, problems. And I decided to leave Jerusalem and to go to Migdal HaEmek and to see what can I do with the youngsters. I come to Migdal HaEmek, I was naive. I asked, who is the Beis Medrash, who is the yeshiva? What Beis Medrash, what yeshiva? Who can I find the youngsters? They say in the disco. I never hear what the name disco, what means a disco. I think maybe yeshiva called disco. I come to the disco, I see the guys dancing in there. They see me, they don't understand what happened. They think that somebody passed away. I look for minyan, for Kaddish. I say, I come here, I want to be with you. You leave Yerushalayim, you come here? Yes, because I love you, I want to be with you. And then I became, they used to call me in Israel, the disco rabbi, coming every night and speaking. Then somebody tell me my brother is in jail. I say to them, let's go visit your brother. I come to the jail, Shata, near Beit Shan. We have 700 prisoners. My heart is broken to see the prisoners. Then I decided to build a rehabilitation program in prison that is working till today. And the government says that is the most success program that never have in Israel. 80% don't go back to prison. Usually 80% go back. Thank God this works, a big Kiddush Hashem. Working in jail, I understand that these prisoners, these guys that involve in drugs and crime, the good neshamot, what happened, they never have somebody that give them love. I tell every time the example, I make a Hanukkah party in jail, and I go out from jail, spontaneous, and give a kiss one from the prisoners. 2 days later, he writes me a letter and says, Rabbi, I've been the prisoner that you give him a kiss. This is the first time in my life that I ever feeling that somebody loves me. I never ever feeling that somebody loves me. This explain me what is happening with these guys. If somebody will take him in the right time, the age from 10, 11, and give him love and give him education, they will be good kids. From this idea, in 1972, I decided to build a home for these kids. They come from broken home orphans. We started with 18 boys, and thank God today we have more than 6,000 children. We have 15,000 graduate. We have 800 people working together. And the special is, from the 800 people that work together in the all education and the all programs, 70% from the teachers, from the girls and the boys, the kindergartens, daycare centers, they grew up in Migdal Or, and they give back what they receive in their life. Thank God we built a beautiful, you will see, a campus for girls and boys, many campuses. Built a foster home village from 250 apartments that take in the little kids. We're working day and night to save the children. To explain, every child, we need hours. We need to come here for a couple of days to understand the not only the success, the atzolas nefoshes, the saving life from the thousands of kids. I want to thank you for that you take your time, you come together to thinking what can help, because the time is very hard time. The government help us with 70%. Migdal Or budget is by more than $20 million a year. And we need your help to keep going. Every day we have 10,000 meals a day giving to all buildings
in the education, a medical center, clothing. The kids, they will receive everything. They don't pay any penny. And if not this place, they will be in jail. And thank God today, the beautiful, the success. I will give you one little example. Last week, I come to a wedding. The rabbi from Beit Shan, the chief rabbi, make his wedding his daughter. I come in, 1,000 people, chief rabbi Lau and chief rabbi Hamar and many ministers. I go in the site and I cry. Why? Because this boy that today is the chief rabbi in Beit Shan, he grew up in Migdal Or. We have doctors and lawyers and medical cancer. We have a connection with the army that they give us permission to learn it 2 years more. They start to finish in 12th class, they finish in 14th class, and they're going in the army engineers. This is saving Am Yisrael, saving Eretz Yisrael. I thank you and I bless you in this chus that you help us. Hashem will give you many nachas from you children. And I invited everybody from you to come and to see and to have the feeling to be a partnership to save Am Yisrael. Thank you for everything. Shalom, shalom. כמה ילדים יש לכם? כמה ילדים? שלי? יש לנו 6,000 ילדים. הייתה התחלה של מגדל אור. פה התחלנו עם ה-18 ילדים. היינו איתם בשבת, היינו איתם בחג, ואז קלטנו עוד 18 תלמידים. היו כבר 36. ולאט לאט ככה התרחבנו בעיר, עד שעלה רעיון לבנות את הקריה הגדולה, ולאט לאט נבנה מה שנבנה, ברוך השם, הגיעו לאלפי תלמידים. זאת אומרת עזרה לזולת, חינוך זה אומר לוותר מעצמך בשביל השני. בסך הכל איזה 10,000 מנות עם הנזקקים, עם הטמפוי, עם הילדים שלנו, הכל. בערך בסך הכל איזה 10,000 מנות. השנה חילקנו המון ביגוד. יש לנו עוד לחלק, ומדי פעם מתווספים עוד ועוד ועוד. זה בגלל המצב של הילדים והמצב כללי. אבל אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לראות שהם יהיו לבושים כמו שצריך. הוא אבא גדול לאלפי ילדים. הוא אדם שאוהב לעזור. הוא רב, הוא אבא, הוא אח, הוא חבר. אבל הוא לא בא לכפות על מישהו שהוא לא דתי, בוא תהיה דתי, אני אעזור לך. אין אצלו דבר כזה. הילדים שלי יודעים, אין פה בבית מילה דתי וחילוני. אין פה חרדי וכללי. יש כאן מילה יהודים, אצלי כל יהודי הוא יקר. הרב גרוסמן, אני הגעתי בגיל 14 כפליט ממערכת החינוך הישראלית הרגילה. המקום שממנו אני בא זה לא מקום רגיל. זה שכונת פשע, אפשר להגיד. אני הגעתי בגיל 11 למגדל אור מבאר שבע, שכונה ד' שבלשון הרחוב זה נקרא רובע הברונקס של הארץ. היום כל החברים שלי, או שלצערי הרב, או שהם נמצאים בבית סוהר, או שהם נמצאים 2 מטר מתחת לאדמה. ואני מסתכל על כל אלה שגדלו איתי בשכונה,
כל יום שהייתי במגדל אור, הפערים בינינו הלכו וגדלו. פה קיבלתי את המסגרת. פה קיבלתי את האחווה של החברים שצריך להתחלק ביחד. פה קיבלתי את הרוחניות, ומפה נולד הכל. מפה נולד הציונות שלי בעצם. מפה קיבלתי את כל הערכים שבעצם אני יכול להגיד שהם מובילים אותי בחיים. זה ערכים ש... כשאנחנו חושבים עליהם, הם אמורים להיות די בסיסיים ומובנים מאליו. אבל לצערנו, בימינו אנו, מערכת החינוך והחינוך שמקבלים בדרך כלל לא מקנה את הערכים האלה. הדקות הבאות אנחנו נייחד להיכרות עם הרב יצחק דוד גרוסמן ממגדל העמק, המכונה רבם של האסירים. עיריית החינוך מאכלסת בפנימיות מודרניות, חינם אין כסף, את בני כל הגילים. המטרה המרכזית היא הצלת הנפשות וקירוב הלבבות. עכשיו נודע שהוא יקבל השנה את פרס ישראל. פרס ישראל על מפעל חיים, תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה, מוענק לרב יצחק דוד גרוסמן. It is independent organizations like Rabbi Grossman's Migdal Or that show us the way. And in fact, I think they show us as no other organization does. They have over 6,000 kids from broken homes. They bring them in, they teach them Jewish tradition, they teach them our values, but they also give them a profession, they give them an education. These children go to the army, they then become productive and active citizens in our society, and this is, I think, a monumental achievement. בשביל לדעת מי זה הרב צריך להתקרב אליו. בשביל לדעת מי זה הרב צריך לשמוע אותו. בשביל לדעת מי זה הרב צריך ללכת אליו בוכה ולצאת מחייך. זה הרב גרוסמן. היום היה יותר טוב? ברוך השם. היה יותר טוב? כן, ברוך השם. מה שהיה, היה, נו, העיקר להתחיל מההתחלה, זה העיקר, אתה מבין? להיות בשמחה. להיות בשמחה, זה העיקר. אתה צריך להיות דוגמה, להיות בשמחה, ממש. אתה מבין, להאמין שאתה יכול להצליח. זה העיקר. אתה צריך להאמין שאתה יכול להצליח. אם אתה תאמין שאתה יכול להצליח, אתה תצליח. אני אומר לך, אתה תצליח. אתה תצליח בגדול. באמת, ברגע הזה אני מודה לרב גרוסמן, שבכלל הקים פנימיה כזאת. בדרך כלל, כאילו... לא תמיד מוכנים לקבל אנשים חילונים, אבל הרב גרוסמן הוא בן אדם כזה טוב. אכפת לו מכל יהודי, לא משנה איך הוא נראה, לא משנה איך הוא לבוש. במקרה עכשיו הוא מספר לי שאבא שלו לא רוצה לדבר איתו. עכשיו שאני שומע את זה, אני אקרא לאבא שלך, או שאני אסע אליו, ואתה כבר תראה, לא רק שידבר איתך, ועוד איך ידבר איתך. הוא ינשק אותך, ואני ואבא ואיתך נרקוד ביחד. אתה מאמין בזה? שנה שעברה היה לי הרבה קשיים, וברוך השם, באמת, בא לי לפקוד שאני אומרת את זה. בחודשיים של החופש, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, באמת. כבוד הרב, לך תודה, באמת, אני מצטערת שאני בוכה. הוא בנה את הפנימיה הזאת בשבילנו. בשביל שאנחנו, שקשה לנו בבית, יהיה לנו איפה להיות. אם החיים הם חידה לא מפורשת, והסודות זורמים בהם כמו נחלים, מנסים למצוא את כל צבעי הקשת ועל הדרך להגשים איזה חלום. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים, תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים. ים הרחמים. The Rav works almost alone, overcoming many difficulties, and he does it with great leadership and devotion and modesty. He serves an example to all of us as being one of the greatest teachers of all times in Israel.